הייתה בזוגיות, כי באמת שאלת השאלה, איך אנחנו ממשיכים לחיות אותם אנחנו הרי רוצים לחנוק אותם כל יום מחדש. אז מה היה שם בהתחלה בכלל שהביא אותנו לזה? אז בואו נבדוק. מה משפיע על היותנו בני אדם? הרי מהרגע שהילד נולד עד שבגיל 18 או בגיל 28 מחליטים להיכנס לזוגיות קבועה ולייצר משפחה, יש שם כל מיני סוגים של חוויות שחווים אותם והם הופכים להיות כאילו זורמים לנו בתוך מחזור הדם, חלק מאיתנו. למשל, תראו את המשמעות של, או האם אתם באמת מסכימים איתי, שאני, כשגדלתי עם שלושה אחים, האם הייתי בדיוק אותו דבר אם הייתי גדלה עם שתיים או שלוש אחיות? סביר להניח שלא. יש משהו בדינמיקה שנקרא להיות עם שלושה אחים. הגדול דרך אגב היה כל הזמן קובע עליי מה לעשות, השני היה מכניס מכות, והשלישי היה עוקב אחריי. והילד השני לא נולד בכלל לאותה משפחה שנולד הילד הראשון. הילד הראשון נולד לזוג, הילד השני נולד במשפחה עם ילד. הילד הראשון דרך אגב לומד מהוריו, הילד השני לומד מאחיו. זה כבר סיפור אחר, הוא כבר רואה שם ילד, הוא כבר רואה דו-שיח בין ההורים לילד, הוא כבר יכול לצפות מהצד ולהגיד שנייה באופן לא מודע כמובן. מה, אני אהיה אותו דבר? אז מה אני אחד אותי? אז איך אני אהיה קצת שונה? לכן, בדרך כלל, הילד הראשון והילד השני הפוכים אחד מהשני. ואז ההורים אומרים, אני לא מבינה את זה. אותו בית, אותם הורים, איך זה יש לשני ילדים? כי זה לא אותו בית וזה לא אותם הורים. אבל בכל זאת תבינו, כבר מגיעים לזוגיות שני בני אדם שונים, כבר בלי שום קשר שזה גבר ואישה. שני בני אדם שונים שגדלו בצורה אחרת. עכשיו עוד משהו, איפה הם גדלו? מה היו התנאים של החיים שלהם? זאת התנגשות שעלולה להיות מלחמת עולמות. כי באמת באים מעולמות שונים. והיום אנחנו falling in love. נכון? כולם מבינים. העניין הוא שהרבה פעמים גם אנחנו falling. בשלב זה או אחר. ובאמת, יש את השאלה, למה? 4, 5, 6 שנים, אחרי שאנחנו מתחתנים, בא לנו לחנוק אחד את השני. ואני אסביר לכם למה, כי בעצם בסיכומו של דבר, אנחנו מתחתנים מהבן אדם שהכי לא מתאים לנו. אנחנו מתאהבים ומתאהבות במישהו שמאפשר לנו להמשיך להיות מי שאנחנו. וכל אחד מאיתנו, לבן זוגו ולבת זוגו, יש חוזה בלתי כתוב, והרבה פעמים, החוזה הזה גם נכתב ונחתם בלי שאנחנו ערים לזה בפגישה הראשונה. למשל, דמיינו לעצמכם זוג באיזושהי מסיבה או משהו כזה, ומתחילים אחד עם השני, ואז ברגע מסוים אני אומרת, אוי, נורא בא לי לשתות משהו. הוא אומר, איך בכיף אני אביא לך? הוא הולך והוא מביא מיץ תפוזים. אז הוא אומרת, אוי, דווקא בא לי משהו תוסס. אומר, אין בעיה, הלך, תביא לה קולה. עכשיו, אם הם בזוגיות וזה ממשיך, זה הדגם. אם מתלוננת, הוא מספק. ששוב, זה מספק כל אחד מהם. לה טוב להתלונן, כי אז זה עושה לה משהו. היא לא הראה לזה, שוב, זה עניינים פסיכולוגיים. והוא אוהב לרצות. אז יש לנו פה שני סימני אישיות שנפגשים. והמשבר הראשון מגיע, תקשיבו אותו. כשמישהו מבני הזוג, מרגיש, זה גם כן לא מודע, כשמישהו מבני הזוג מרגיש שהוא משלם מחיר יקר מדי כדי להמשיך להיות משהו. דמיינו כי הוא עולה במטבח. התינוקת במיטה, בוכה ומסתובבת. הגדול לומד ונבחן, השני בשירותים, והשלישית עומדת בזה. אני אוכל סקלים ועושה ככה. אמא, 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 אמא. הילד מבין שמוסק, אמא גמרתי קאקי, בואי לנגב לי. הגדול אומר בחדר, אמא, תפתח את הבועל תעזרי לי בשיעורים, אני לא יודעת את הדבר הזה בהיסטוריה. ואני שומעת את הקטנה עושה נה, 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 והיא עושה לי אמא, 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 ואני אוכל סקלים. ובעלי בסלון קורא עיתון. חולבי החיים דינמיים. החיים כל הזמן משנים אותנו. הילדה שהיינו בגיל 20 היא לא מי שהיינו בגיל 30, בטח לא מי שהיינו בגיל 40, וגם זה שונה מגיל 50. אנחנו אותו דבר עם הגברים, אנחנו לא אותו דבר. אם אנחנו אותו דבר, דרך אגב אני רואה בזה בעיה. ולהישאר נשואים הרבה שנים, זאת החלטה מפה. זה קוגניטיבי.
זה להסתכל על רווח, זה להסתכל על מחיר, זה להחליט שיש עוד תקווה ויש עוד עתיד וזה, זה שווה את זה לטווח הרחוק. ומי שאומר שאין משברים בחיים שנשויים כמו משהו שקרן,